שלום, אנחנו במשחק סייבר סורפר. התחלה ראשונה תתחיל במשחק לא כל כך טוב, כפי שאני אומר לכם. איתו אנחנו גם נהיה שנה. התחלה. היום נצליח לעשות 3,000 המשימה. הלאה, למטה. הצידה. וואו, זה מסוכן. אני פשוט, מה זה מזמן לא שיחקתי במשחק הזה. עכשיו תרשמו בזה מה היה השיא שלכם. תרשמו בתגובות מה היה השיא שלכם במשחק הזה. במשחק הזה השיא שלי היה 12 מיליון ומשהו. אוקיי, אנחנו נמשיך. כאילו זה היה שאני ממש השתפרתי כבר. למעלה לוקח את העוד, איזה מילה? ג'ק. בסדר, אני אשיג אותה. קפיצה. לא. על הקופסה. מה אתם חושבים כמה אני אעשה בסיבוב הראשון? 100% יותר מ10,000 עשיתי כבר. כלום. מה זה הכובעים האלה? כובע ראשון אספתי, מה אני אקבל אחריהם? זה כמו המפתחות האלה שפעם היו כאילו מפתחות שמקבלים, ואם אתה אוסף את המספר שכתוב אתה מקבל מתנה, לא זוכר. אבל זה היה מזמן. אוקיי. מה אתם אומרים? כמה אני אצליח? כאילו בהתחלה אני 100% נראה לי קונה או סקין או סקייט חדש. היום 100% יהיה משהו כזה. טיסה. תסתכלו, זה ערוץ חדש, אני לא כל כך רוצה פדיחות, אז מה יותר טוב לי, לעשות עם קול או בלי? בגלל שהקול שלי מה זה צרוד. אני לפני יומיים קרה לי מחלה, לא זוכר איך קוראים לה, אפטרוטוטיזם. לא יכלתי לדבר, הקול שלי נפל והלכתי לרופא. הוא אמר שזה יעבור לי עוד שבוע או שבועיים, לא זוכר. הוא נתן לי תרופות מגעילות. מישהו מכם פעם הלך לרופא וטעם תרופות? אחרי הרופא הכריחו אתכם לקחת תרופות מגעילות? אוקיי. הסייבר סורפר הזה משחק קל. פסילה ראשונה. טוב. גם טוב. לפחות עשיתי קווסטים. הנה, כמו שאמרתי, קיבלתי מתנות. רק 1,000. אומר לכם, זה לא יעזור לי. 500, אני לא זוכר איך קוראים להם, אבל פעם אני ממש זוכר שפעם הם עזרו לי. הלאה. יהיה קשה לקחת. מפתחות גם עוזרים. עכשיו מה יש פה? הנה, זה במה שהם עזרו לי. מה יצא? 1,000? לא, 200. כמה? 12, לא רע.
או אמרתי שהיום אני אקבל משהו. לא כל כך מעניין. מה אתם חושבים עליה? אני מתישהו יוכל... אני עכשיו, ממש עכשיו, ינסה לאסוף בואו נתחיל עם סקין קטן. היה פה איפשהו 8,000. טוב, אני לוקח אותה. ואני גיליתי שפה יש לי אותו. ברור, את זה. תקשיבו, אם אתם בוחרים משהו, תמיד תבחרו או את זה או את זה. הוא אומר לכם, זה יעזור. אנחנו נאסוף ככה. 1, 2, 3. זה יהיה הרביעי, החמישי ועד ד'. עכשיו יש לנו פה 2, אז זה הבא שאנחנו נקנה, כי שם יש 3. הבא שאנחנו נקנה הוא יהיה, נראה לי, בסוף לא טוב, מאוד. פעם אהבתי מאוד לשחק איתו, היו לי איתו את כל הסקינים. מפתח. עוד 3. עוד 5. משחק. שמתי ישר את כל החיזוקים. בטעות לקחתי את הנעל. אם נותנים לכם לבחור, אף פעם לא תבחרו. אל תבחרו את הנעליים. אם הנעליים לבד, בסדר, תבחרו, אבל הנעליים, הם סיפחו לי את המשחק 1000 פעמים, כבר אומר. זה לא שווה. אם בא לכם, אתם תמיד מוזמנים. אני אומר לכם את השמות של המשחק. למשחק הזה קוראים סייבר סורפר. למשחק הראשון קראו ברול סטארס. אמרתי לכם, הם רק מספחים לי. טוב, פרסומת קצת קצרה. אוקיי, אנחנו התחלנו. לא, מזל שהיה לי מגנט. כאילו, אם אתם עוד שנייה מתים, תמיד תנסו ללחוץ פעמיים ברצף מהר. זה מציל לכם חיים. ללחוץ פעמיים ברצף זה מביא לכם סקייטבורדים. אם אתם מתנגשים בסקייטבורדים, אתם לא מתים. אם בלי, אתם מתים. היום בא לי לנסות אבל רק להגיע ל5 כובעים. אין סיכוי שאני אצליח, אבל יש סיכוי שאני אצליח 100,000 אולי. קפיצה. יצאו לי סרטונים כל יום, מבטיח לכם. זה הדבר היחיד שאני יכול להבטיח לכם, ואם אני לא אבטיח שיצאו לי סרטונים כל יום, אתם יכולים לעשות בתגובות לי עונש, שהעונש הזה, אני 100% אעשה אותו. ויצלם אותו. אבל לא עונש על
קשה, לא עונש קשה. כאילו, משהו למתחילי יוטיוב. אוקיי, אנחנו עוד שנייה מסיימים את הסרטון. אז אני עכשיו בכוונה עשיתי את זה, אל תדאגו. 69,000 אומר... עכשיו הולכים הביתה. בודקים. עכשיו אם אנחנו נעשה שתי קפיצות, נקבל על זה מתנה בערך. עכשיו קיבלנו מתנה 5 סקייטבורדים, 5 מהירותים ו 200 מטבעות. עוד קיבלנו סטיקר וכבר קיבלנו את הסקייטבורד. אוי. את זה. אני אבחר אותו. אוקיי, אז משחק אחרון, ואני אשחק אותו בכוונה מאוד לאט. אני בכוונה לחצתי על ירוטים. אף פעם אל תעשו את זה אם אתם לא ממהרים. כי אני עכשיו ממהר, זה למה עשיתי את זה. הלאה, קפיצה ראשונה. קפיצה שנייה ונראה לי אני נפסל. אני מבטיח יהיה סרטון אחד. נראה לי שזה יהיה הסרטון הבא על המשחק הזה. סרטון הבא על המשחק הזה. איך שאני עושה את המקסימום שלי. יש סיכוי שהסרטון הזה ייקח מלא זמן. כי המקסימום שלי, תאמינו לי, לא קטן. 1,000 מטבעות על 5 כאלה לא טובים. מה אפשר? לשלם עליו כן 5. עכשיו קניתי 5 כובעים. לא יודע במה זה יעזור לי כל כך. עוד 5 כובעים. ומה אפשר לקנות? נראה לי מספיק כבר לקנות. על זה קיבלנו 2 מפתחות ומהירות. להיום אנחנו סיימנו, אז נמשיך מחר. ולכולם שלום.